כדור חופשי, ותראו את ההרצה הזאת, הכדור עובר ונכנס! 1-0 לשטורם גראץ, שחקן חדש, אבל יודע להבקיע, בוסנהר. רוסו לוחץ על הכדור ומשיג אותו. עכשיו בדיר, חרזי, קטן ויעקובו מחכים בתוך הרחבה. פרליה לא מוצא את הדרך בחזרה אל חרזי, אבל יש לו את רוסו, ורוסו נכנס מצוין, ורוסו הולך עד הקו, והכדור נכנס פנימה! שער של רוסו! שוויון אחת! שוויון אחת, שער חוץ חשוב מאוד של ג'ובאני רוסו, שמקדם עכשיו את מכבי חיפה לליגת האלופות. שימו לב, עכשיו גראץ צריכה שוב להבקיע עוד 3 שערים. תראו את הפריצה הזאת של רוסו, חשבנו שתבוא מסירה, השוער ובר חשב שתבוא מסירה, הפקיר את הפינה שלו, רוסו מצא את הפרצה, ושוויון אחת יקר מאוד למכבי חיפה. כן, והלחץ על הכדור, גם של ז'וטאוטס, גם של יעקובו שמרבה ללחוץ על הכדור, והנה השער! גבירותיי ורבותיי, זה פתאום נכנס, עשה את זה מספר 19 אימרה סביץ', וזה 2-1 לשטורם גראץ. השחקן היחידי של מכבי חיפה שנמצא עוד קרוב לקו האמצע ומחכה לכדורים הוא ג'ובאני רוסו. אין עכשיו את קטן שהוחלף, ואין כמובן גם את השחקן שהורחק, את יעקובו, ו3-1! 3-1 של נויה קירכנר. שלוש אחת של נויה קירכנר. הוא כבש כאן נגד הפועל תל אביב לפני שנתיים, הוא עושה את זה גם נגד מכבי חיפה. תראו איך נויה קירכנר מתגנב שם מאחורי הגנה של חיפה, קייסי לא מצליח לעצור אותו, והוא דוחק את הכדור מקרוב פנימה. אולי רוסו יצליח להשחיל את הכדור עכשיו אל הרשת של ובר מהבעיטה החופשית הזאת. רוסו מסובב את הכדור, וקייסי פנימה! שער של קייסי! שער של קייסי ו3-2! עוד לא עבדה תקוותנו, גבירותיי ורבותיי, זה עוד לא נגמר. קייסי הוא זה שנמצא בזמן הנכון ובמקום הנכון, ומכבי חיפה עם 10 שחקנים משיגה כאן עוד שער. הנה הכדור של רוסו שפגוע בחומה, אבל תראו את המיקום של קייסי, את ההתמצאות שלו, את קור הרוח שלו, לוקח את הכדור, נכנס פנימה ומדביק אותו אל החלק העליון של הרשת. 3-2 למכבי חיפה, ושוב עכשיו גראץ צריכה 2 שערים, אחד לא הספיק לה. זה הולך לז'וטאוטס. ועכשיו בדיר, אין כאן נבדל, בדיר יכול לעשות עוד שער אחד, הוא עובר את השוער וכובש! גבירותיי ורבותיי, זה נגמר סופית, החלטית בהחלט. מכבי חיפה בליגת האלופות. הירוקים האלה ייסעו 6 פעמים למשחקים בליגת האלופות מ-17 בספטמבר, ואני מקווה שגם יותר אם מכבי חיפה תעבור שלב. שוויון 3, זה נגמר. בדיר אצלו זה אף פעם לא נגמר, הוא רץ קדימה, הכוון אומר אין נבדל, בדיר מזמין את ובר לצאת מהשער, ובר נמנע מלהכשיל אותו, ובדיר כובש ושולח את מכבי חיפה סופית בהחלט לליגת האלופות, ומכבי חיפה אפילו ככל הנראה לא מפסידה כאן.
קשה לי להניח שהמאמן העילות כל כך מוקדם, למרות שהקבוצה שלו לא מתפקדת טוב. בכדורגל האירופי מקובל שחקנים מתחממים במשחק חצי. תראה בדיר, איזה מעבר, פעם אחת, הוא רוצה עוד פעם אחת. יש פה יד ויש עונשין מ-11 מטר. יש פה נגיעת יד והשופט שורק. האומנם היוונים תופסים את הראש, השופט רץ אל העוזר שלו כדי לשוחח איתו. זה היה קרוב מאוד לשופט הקו. בואו נראה את זה. בדיר עובר את ג'ורג'ביץ'. האם יש הכשלה? יד לא הייתה. אם כן, הייתה פה הכשלה. השופט שורק לפנדל לזכות מכבי חיפה. בדיר עובר את אנטולקיס. אני לא רואה נגיעת יד בעוד זווית אחת. שופט ראה נגיעת יד ונדמה לי זה מה שמשנה. אני לא משוכנע שהיה פה פנדל, אבל בהילוך הראשון שלו, לפני הילוכים החוזרים, גם לי הייתה תחושה שהכדור נגע ביד. גם אם נגע ביד, אבל מה זה חשוב? יש פנדל ואיגביני מאחורי הכדור. איגביני שער! 1-0 מכבי חיפה לאחר 27 דקות של משחק. יעקובו איגביני נכנס לרשימת הכובשים של אירופה. הללויה! ואף אחד בעולם לא יגיד שמכבי חיפה גנבה את היתרון הזה, או זה המקרי, או שזה לא מגיע. הקבוצה הטובה עלתה ליתרון. באמת, היו לחיפה לפחות 4 הזדמנויות לכבוש עד הנפילה הזו, או נגיעת היד מהזוויות שלנו לא ניתן לקבוע, אבל השופט דה סנטיס היה פסקני מאוד. יעקובו איגביני עם שער בכורה בליגת האלופות משתיק את הקהל של פירס. 1-0. עכשיו בהתנעה של אולימפיאקוס. הנה מקבל עכשיו יעקובו את הכדור, מנסה בכוח, מנסה נכנס פנימה וצריך לכבוש והכדור נכנס. יש 2-0. יעקובו איגביני. איזה גול. פשוט יוצא מן הכלל. איזו חטיפה, איזו נחישות. והכדור הזה לקח לו 1.5 שנה להתגלגל פנימה, אבל הוא התגלגל בדיוק למקום הנכון. מכבי חיפה 2, אולימפיאקוס 0. יעקובו איגביני עם מספר 2 במשחק הפתיחה שלו. אנזס לא יכול להתמודד עם יעקובו במהירות. ברגע שאין שחקן תחפה, הנה הכדור הארוך לאיגביני. ברגע שאיגביני מתמודד עם אנזס או עם בזזלו באחד על אחד, שניהם יותר איטיים ממנו, שניהם לא יכולים לעצור אותו. וברגע שאין חיפוי, ברגע שיצא הבלם אנטולקיס שכל הזמן חיפה מאחור, היה ברור שהכדור הראשון שיעקובו יקבל זה מה שיהיה. מכבי חיפה הייתה ערנית לעניין הזה, ראתה את זה, נתנה לו את הכדור בצורה מושלמת, ויעקובו, תשמע, אי אפשר לגמור את זה יותר קלאסי ממנו, פשוט שחקן גדול. ומילה טובה לדה סנטיס, הוא יכול היה לשרוק לפנדל, הבלם שם את היד, תפס את החולצה מאחורנית, אפשר היה לשרוק פה מהעבירה, הוא נתן לו את היתרון, נתן לו לעשות את מה שצריך ולהגיע לעמדת התקיפה שלו והבעיטה לשער. יש פה נבדל, לא צריך למסור, עכשיו טוב מאוד ימינה לרוסו, איגביני היה 1.5 מטר עמוק מדי. הכדור עכשיו לאיגביני, איגביני מחליק את הכדור, יש! ו3-0! הללויה בייבי! 3 לג'ורג'ביץ' לפני שבוע, 3 ליעקובו איגביני. מכבי חיפה 3, אולימפיאקוס נאדה. איזה משחק גדול של איגביני, איזו משחק נפלא הוא מקבל, ואיך הוא סוגר בקור רוח. משחק אחד בליגת האלופות, 3 שערים, חלום שמתגשם. תראה את הכדור של רוסו ותראה את השכל של יעקוב, איך הוא היה מאחורי הכדור כדי לאפשר את המסירה. איזה מהלך של גדול, איזה טכניקה אישית, היציאה של רוסו קדימה ושארית הכוחות ואיגביני יעקובו. בכל פעם שזה מגיע לקרב מהירות בינו לבין שחקן הגנה היחיד של היוונים, פשוט מפרק אותם. איזה מהלך יפה, איזה... אני לא יודע אם איגביני יחלום בלילה על השם אלפטרופולוס, אבל אלפטרופולוס
הוא פגש אותו טוב 3 פעמים, 3 פעמים מצליח הניגרי לשים לו את הכדור בפנים, והנה ישראל CSKA בחולצות האדומות תפתח במשחק ותתקוף את השער שמשמאל. כדור הולך לז'ו, מצליח להסתדר עם חרזי, קרווליו בתוך הרחבה, והכדור הזה של ז'ו בחוץ. רפאלוב שם עם כדור הקרן, חרזי וקולאוטי, אנדרסון, מסודי ובוקולי בתוך הרחבה. מסודי לא התלבש לו, הקנפייב עודף, מסודי בעמוד, זה בפנים! 1-0 מכבי חיפה, רוברטו קולאוטי. איזו פתיחה נהדרת, אנחנו בדקה 13, הכדור ברשת של CSKA, וזה השכר שמכבי חיפה ראויה לו אחרי פתיחה מצוינת של המשחק הזה. קולאוטי שובר בצורת ארוכה עם הנגיעה האחרונה, האיום של מסודי, עדיפה לא טובה של הקנפייב, ועכשיו הנה הוא, קולאוטי שם את הרגל מקרוב פנימה. מכבי חיפה 1, CSKA 0. איגנשביץ' שם ליד הכדור, גם קרווליו, ברזוצקי בתוך הרחבה חופשי לגמרי, אף אחד לא לוקח אותו, ואיגנשביץ' על דונין, זה בחוץ. תרגיל יפה, תרגיל יפה, אתה ראית, סיטו לראשון, הראשון מסית לשני, והשלישי בא לביתה. זהו שירקוב, עוד כדור, וזה בחוץ. זה היה מסוכן. חרזי היה שם ראשון, דודו שולח את קרווליו וזה מסוכן, ודוידוביץ' במקום. כמה שהוא היה חופשי שם קרווליו. אנדרסון לדירסאו, רפאלוב בצד שמאל ודירסאו מאבד את הכדור, ואין שם נבדל, וזו ההזדמנות של ז'ו, ודוידוביץ' עודף. איזה חור ענק בהגנה של מכבי חיפה. מזל גדול שדוידוביץ' מתייצב במקום ועודף עם הרגליים את האיום הזה של ז'ו. וז'ירקוב עבר לשחק בצד ימין עכשיו, זה השינוי שגזייב עושה בניסיון לבלבל את ההגנה של חיפה. וזהו על דונין הפנוי, וזה בחוץ. זה היה קרוב. זה אומר, אבל CSKA יותר ויותר תוקפת, יותר ויותר מביאה שחקנים להתקפה. רבע שעה ועוד קצת צריך להחזיק מעמד, ומכבי חיפה בשמינית גמר גביע הוופא. קולאוטי, ועכשיו בוקולי! איזו עדיפה של הקנפייב! איזה ביתה נהדרת של זה בוקולי. היה צריך להיות השני של מכבי חיפה. גוסטבו בוקולי פנוי לגמרי, לוקח בעיטה אדירה, ואיזו עצירה גדולה של השוער הרוסי. שירקוב, זהו רמון, והכדור הזה בחוץ. איזה מזל, איזה מזל. אם אתם אנשים מאמינים, הרימו עיניים לשמיים, זה ההסבר היחיד. תוספת זמן של 3 דקות, 3 דקות צריך להחזיק מעמד, ומכבי חיפה בשמינית הגמר. זהו גזל עם הגיחה הזו, מעביר את זה לצד השני, קולאוטי, והכדור בחוץ. כמה של קולאוטי היה קרוב לשני שלו אחרי ההגבהה המצוינת של גזל. איזה יופי. לשמור על השער בשניות האחרונות, זו המטרה של מכבי חיפה. תומר חמד בן נבדל, מסודי כבר חוגג, אבל זה לא נגמר. הקנפייב, והנה השריקה האחרונה. מכבי חיפה עושה הערב הזה הישג ענק, ועולה לשמינית גמר גביע הוופא. מי היה מאמין בתחילתו של הערב הזה, כאשר בדקנו את מסדר החולים והפצועים של מכבי חיפה, ששחר יהיה כל כך מרוצה בסיום, שתהיה חגיגה ענקית
בירוק הערב הזה. מכבי חיפה מדיחה את צסקה מוסקבה, אחד ממועדוני הפאר באירופה, אחד המועדונים העשירים, קבוצה שזכתה לפני שנתיים בגביע הוופא, 0-0 בשבוע שעבר, ו-1-0 גדול מהשער של קולאוטי בדקה ה-13 קובע. מכבי חיפה כאן בבלומפילד בשמינית הגמר ב-8 במרס מול אספניול או מול ליבורנו. הישג גדול, ענק למכבי חיפה ולכדורגל הישראלי. אני חושב שכל מי שישב פה באצטדיון ומי שראה את המשחק בבית יכול להיות גאה בכדורגל. ראינו פה קבוצה שהגיעה פצועה, חבולה, עם הרבה שחקנים שחסרים, שיחקה ללא רגשי נחיתות, ניצחה את המשחק הזה בצורה מושלמת, עשתה הגנה מצוינת במחצית השנייה ועברה לשלב שמינית הגמר. כל הכבוד למכבי חיפה, מגיע לקהל הנהדר הזה, מגיע לו לשמוח, מגיע לעיר הכרמל לעשות את החגיגה הזאת, לא לישון כל הלילה ולצאת לחגיגות עד Benayoun n'a pas vu Gouraud. Ouais, je crois que vous avez raison parce que il l'a pas vu, parce qu'à un moment il aurait pu donner ce ballon. Après les Parisiens ont bien joué pour l'empêcher, pour le bloquer et lui interdire justement cette passe vers Dour. Oh, c'est pas fini avec le but de Keïté. But de Keïté après 13 minutes en seconde période, après un premier ballon qui a touché les montants de la cage de Bernard Lama. Le Maccabi Haïfa mène un but à 0. Alors qu'on est en train de s'expliquer dans le rond central avec les Parisiens, avec J.J. Okocha. Coppel était dans ce coup-là également. Bernard Lama, en homme d'expérience, vient essayer de ramener le calme alors que Mizrahi, lui, essaye de rallumer une mèche. Ça, c'est pas très malin de la part de Mizrahi. Bernard Lama, lui, a parfaitement fait son boulot d'homme d'expérience. Et l'essentiel, c'est quand même que le Maccabi Haïfa mène un but à 0. Données mathématiques claires, hein. On disait tout à l'heure qu'il faut que le PSG marque un but, et maintenant, il faut que le PSG marque 2 buts pour se qualifier ou un seul pour arracher la prolongation. Ouais, c'est pas fondamentalement catastrophique parce que de toute façon, on vous l'a dit, il fallait marquer un but. Maintenant, un but, ça permet donc d'égaliser sur l'ensemble des deux matchs, alors que justement, on a joué vite hein, du côté d'Haïfa. On est un petit peu statique, on n'est pas assez attentif. C'est Romatko hein, qui met ça sur la barre. Et oui, parce que là, on regarde justement ce qui se passe et on a délaissé le marquage. Donc Bernard Lama un petit peu seul. Et puis après, ça a chambré, ça a un peu provoqué du côté des Verts. Bon, c'est bien, il faut se calmer, il faut reprendre ses esprits parce que même si on est mené au score, encore une fois, un but, on évite le pire, on peut aller encore aux prolongations. Et Keïté, là, celui qui a inscrit le but face à Bernard Lama, c'est lui qui avait inscrit un but en finale de la Coupe et qui avait donc permis au Maccabi Haïfa de disputer cette compétition. Oui, on est doublement fautif hein, parce que Kimi Algerino n'a pas été assez attentif. On passe, l'attaquant passe devant lui pour me donner ce coup de tête et ensuite les autres défenseurs restent un peu spectaculaires. Algerino. Ducrot. Wedek, Okocha. À nouveau pour Nicolas Wedek, elle peut être bonne. Et but. Égalisation de Nicolas Wedek sur une grosse erreur de Davidovic. C'est bien pour le Paris Saint-Germain qui, à moins de 20 minutes de la fin de la seconde période, arrache peut-être le droit à la prolongation. Et quelle erreur de Davidovic. Oui, mais quel bon ballon hein, de J.J. Okocha. Alors c'est sans doute pas le plus beau but hein, de Nicolas Wedek, on pourra lui demander, mais c'est sans doute celui qui lui fait le plus plaisir hein, ce soir. Oh là là, il fait du bien ce but de Nicolas Wedek qui courait justement après la réussite. Eh bien, elle vient à point nommé. Bon contrôle, il s'emmène ce ballon pied droit. Frappe très forte hein, quand même, pied gauche. Et Davidovic qui avait été excellent au match aller, excellent jusque-là, qui commet sa première erreur. J'espère qu'elle va être fatale hein, pour le Maccabi. Mizrahi avec Katan. Ouais, c'est un attaquant. Hein. Il est bien venu se positionner sur le côté droit pour donner des solutions d'attaque à ses deux autres compères d'attaque. C'est un beau gabarit, il faudra faire attention à lui dans le domaine aérien. Benayoun, Katan,
qui a complètement permuté, qui essaye de contourner. Centre et but. Oh, le but de Mizrahi avec une action formidable de la part du Maccabi Haïfa. C'est Mizrahi qui permet au Maccabi de mener 2-1. Nous en sommes à la 33e minute de la deuxième période. Mais là encore, on va tenter de rester serein, Jean-Luc. Un but suffit aux Parisiens. Là, non pas pour arracher la prolongation, on sait qu'il n'y aura plus de prolongation, mais un but suffit aux Parisiens pour se qualifier tout simplement. Donc rien n'est perdu. Ouais, là ça change. Benayoun, vilaine faute d'Alain Goma sur Benayoun, mais l'action se déroule et là, eh bien il est quand même bien seul. Mizrahi, et puis on l'a dit, hein, c'est lui qui vaut à peu près 25 buts par saison. Et bien il va pas rater cette occasion pour les Parisiens avec Loco. Rabé Sandratana. Ducrot, Rabé Sandratana, Simonet qui est redescendu un petit peu pour aller chercher les ballons et alerter l'Aspal. Pour Simonet encore, il est dans la surface, Marco Simonet centre, but d'Okocha, but d'Augustine, Okocha, servi par Marco Simonet. Et le Paris Saint-Germain égalise à 2 buts partout pour le moment. À 4 minutes de la fin du temps réglementaire, le PSG est qualifié. Oh Thierry, elle est lumineuse. Lumineuse cette action parisienne à la base de Marco Simonet qui redouble ici avec Nicolas Laspal et qui centre en retrait. Caviar pour JJ Okocha. On l'a dit, ce sont ces individualités marquantes du PSG qui doivent faire la différence. Eh bien, c'est le cas. Simonet est là pour donner à Okocha et Okocha est là pour la mettre au fond. Bravo Paris parce qu'il fallait revenir, il fallait pas se résigner et il fallait garder cette lucidité pour se montrer dangereux jusqu'au bout. Ouais, le PSG qui est revenu 2 fois au score, il reste 3 minutes maintenant. 3... Thierry, il reste exactement 2 minutes d'arrêt de jeu à jouer, c'est ce que vient de faire signe à son 4e arbitre, Monsieur Metz. Très bien. Benayoun pour Mizrahi. Mizrahi contré, Romato est but. Et il est validé par M. Metz. C'est pas possible que le Paris Saint-Germain se fasse surprendre dans les arrêts de jeu. C'est incroyable. Et Bernard Lama est parti pour la 3e fois de la soirée. C'est Romato qui est allé pousser ce ballon dans les filets français. Suzanne Yourine est en train de gagner son pari. Le Maccabi Haïfa va se qualifier. Oh là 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 là, quelle inattention. Alain Giresse s'est effondré. C'est pas permis de se laisser surprendre. Ah ouais, il y a de quoi Benayoun qui a donné le ballon pour Mizrahi. Il a la tête Mizrahi pour voir où était Romato. Ouais, et surtout on s'est mal coordonné du côté parisien parce que le défenseur qui était monté, c'est Goma contre son c'est Goma qui court. Regardez sur cette louche de Benayoun pour Mizrahi. Et Mizrahi qui bénéficie, en plus il est doublement malheureux Alain Goma parce que c'est lui qui en contrant ce ballon eh bien, donne cette trajectoire lobée qui trompe Bernard Lama. C'est pas possible d'être revenu de si loin et de tenir cette qualification et de se faire piéger dans les arrêts de jeu. Ah, c'est terrible, terrible pour le Paris Saint-Germain. La télévision israélienne attribue, comme moi j'avais fait d'ailleurs, celui à Romatko, mais non, le ralenti nous a prouvé que Romatko n'avait pas eu besoin de toucher le ballon, que c'est la frappe de Mizrahi, contrée par Alain Goma, qui a donné ce 3e but au Maccabi Haïfa. Benayoun va quitter le terrain. Et c'est le numéro 14, Nagar, qui va faire son entrée pour les dernières secondes. Ouais, Nagar qui était déjà entré en cours de jeu au Parc des Princes. Là, on en est à plus de 3 minutes au-delà du temps réglementaire. Ah, Jean-Luc, on a vécu tellement de renversements de situation depuis quelques minutes. Pourquoi ne pas y croire? הוא בן 19, עוד אחד מנציגי הדור הצעיר של אייקס. אולי הסוד הגדול הוא בזה שהם לוקחים את הנוער והופכים אותו ישר לקבוצת בוגרים, הם חוסכים את המעבר, אנחנו תמיד אומרים שהשחקנים שלנו, הופה, אין נבדל. בואו נראה את זה עכשיו, מה יעשה עם זה רביבו? הוא עושה שער.
שער יוצא מן הכלל נגד אייקס אמסטרדם לאחר 2 דקות וחצי. ולואיס ון חאל לא מרוצה מההגנה שלו שיצא למלכודת נבדל ונכנעה למסירה גדולה של ברקוביץ'. עוד אני עוסק בפיתוח תיאוריות. הנה המסירה. מהזווית הזו נראה שהכדור יצא כאשר חיים רביבו היה מאחורי קו ההגנה. מכאן רביבו יודע לגמור את זה. יורם, זה שער בסגנון הולנדי. חיים לא נבהל מהשוער, לא מההגנה, כובש בקלות שער כמו באימון טוב, אבל באמת היינו צריכים לבדוק טוב יותר ולראות האם אכן זה נבדל או לא. ונעשה את זה ברגע המאי הראשון כאשר המשחק יצא לעוד שנייה אחת. בינתיים ברקוביץ' עם עוד כדור אחד. מסירה לא כל כך טובה. עכשיו אוחנה נותן לז'אנו. מסירה קצת חפוזה מדי. אייקס אמסטרדם 0, מכבי חיפה 1. פטריק קלייברט. כדור יפה מאוד, כדור מצוין. ועכשיו עוד אחד, שער ליטמאנן. ההגנה של מכבי חיפה נשברה לחלוטין עכשיו להתקפה המשולבת הזו של ווטר וליטמאנן. הנעת כדור אבסולוטית. תשמע יורם, אני מחפש השם, אני לא מוצא השם. איזה קהל יש להם דרך אגב? הכל כן, הם הביאו יציע שלם. אני חושב שיותר ממחצית מקבוצות הליגה הלאומית שלנו לא מביאות לחיפה יציע כזה. ותנועה פנטסטית בכדור, אחד מפרגן לשני. פעמיים, הוא יכול היה לבעוט לשער. שער פתוח, מזיז לו עוד פעם. הנה בוא נראה את זה שוב, זה התחיל במסירה יפה מאוד של קלייברט. מסירה גדולה לווטר, הוא שם אותו לליטמאנן, אבל שם הכדור נעדף פעם אחת. עוד מסירה אחת לרוחב כדי לתת לליטמאנן את ההזדמנות לכבוש. משחק כמו פיבוט בכדורסל, מניעים אליו את הכדור, בנוי בצורה אידיאלית של חלוץ מרכזי. כשאתה אומר חלוץ מרכזי, ראינו בכמה משחקים של אייקס את ליטמאנן משחק כמעט כמו בלם שלישי לפעמים, קשר אחורי בתפקיד של רוני לוי. אכן התעכבנו על זה קודם, מסוגל להיות על כל המגרש, תסתכל, קיצוני ימני, ווטר, קיצוני ימני לכל דבר, כשצריך תראה אותו גם מגן ימני. פה עבירה מפנדל, אז אני... זה טוב, אבל לא יכול להיות. ידו של הוריץ'. טוב, בתור קורידה זה לא רע העולה הזה מצד לצד, אבל כשמגיעים לשער צריך לשים את הכדור in the back of the net. וזה חיפה צריך לעשות רק פעם אחת בדקה השלישית. אולי עכשיו עוד אחד. הנה הכדור לשטרית, יחד עם רייזיגר. רק גלם לעזור. ברקוביץ'. כן, אבל הבחור אמר, אני אעשה להם בלגן, והוא אכן עושה בלגן. שטרית נמצא בתנועה, מריץ את ההגנה של אייקס. איזה כדור! חיים סילבס! לא צריך פנדלים. חיים סילבס בבעיטה על הרביבו. מכניע את פרד גריב בתוספת הזמן. זה התלבש לו. איזה שער גדול לחיים סילבס, השחקן המחליף, ששולח כדור שאי אפשר לעצור. סילבס אומר, מה אפשר להפסיד? יופי של בעיטה, השוער 5 מטר מחוץ לשער, הוא לא יכול לעצור את זה. הנה שוב, כדור אדיר של חיים סילבס, חיפה 2, אייקס 1. אתה לא שואל אותי אם הוא היה צריך לבעוט. הוא היה צריך לבעוט, והוא בעט טוב, וכל מה שיפה בכדורגל אנחנו רואים בדקה הזאת. לואיס ון חאל ואייקס אמסטרדם על סף הפסד למכבי חיפה. ואומנם זה קורה. השופט שורק, המשחק מסתיים. איזה אושר על פניו של חיים סילבס. שער ניצחון מול אייקס אמסטרדם, אפילו שזה במשחק רעים. זה דבר שלא קורה בכל יום, אולי פעם אחת בקריירה. וזה קורה היום לחיים סילבס, שמצטרף לחיים השני, ושני החיימים נותנים למכבי חיפה ניצחון על אלופת אירופה 2-1. בתלבושת האדומה יפתחו במשחק, הם תופים את השער, שם ימין, שערו של ניר דוידוביץ'.
דוידוביץ' נפגע השבוע באימון, אבל הפגיעה לא קשה והוא יכול בהחלט לשחק. 33, איך אתה קורא לו? 33 אבירצ'נקו, לברי. שחקן עם הרבה ניסיון. איזה כדור, בהזדמנות עכשיו, ושער! שער של אבירצ'נקו, 1-0 לאוקטובר. איזו הרחקה, איזו הפקרות בהגנה, איך נותנים לבן אדם לעמוד שם לבד. באמת, חבר'ה, אירופה זה לא כאן. קודם כל טעות של דוידוביץ'. דבר שני, מגיע להם, הם פתחו את המשחק יותר טוב, הם מניעים כדור, אמרנו את זה, הם לא נבלו מהמעמד, הם משחקים כדורגל עם הרבה סבלנות. טעות קשה של דוידוביץ'. 2-0. אני שואל אותך, זהו שער של מספר 6 חייכולין. יורם, זה לא משנה של מי השער, זה הפקרות ממדרגה ראשונה. צ'יצ'ולין. הפקרות ממדרגה ראשונה, להשאיר שחקן בלי שמירה על 5, זה הפקרות. תסתכל, אף אחד לא שומר עליו, אף אחד. הכנסת כדור של קנג'י סרייב. אוי, זה טעות. ועוד הזדמנות עכשיו, וזה 3, ועכשיו זה סגור. 3 שערי חוץ, עכשיו באמת זה חיירולין. חברים, אוקטובר שולחת את מכבי חיפה לחוף הים לעוד כמה שבועות עד שתתחיל הליגה. אולי לליגה שלנו זה יספיק, אבל לא באירופה. אתה יודע, יורם, אני ווינר מטבעי. אני לא אוהב להגיד נגמר. אני הייתי לוקח את הכדור האנשט ועוד מהבושה רץ לאמצע. אני לא אוהב להגיד נגמר, זה נראה גמור, אבל עזוב, בוא נמשיך. אני רואה שגולסה גולסה עכשיו תכניס חלוץ. מה אתה מכניס קשר? תכניס חלוץ, אתה צריך להפקיע גולים. לפני שנה עשה מהלך גאוני. רק שנייה, בוא נראה את הכדור הזה של בלישווילי. כדור יפה, גדיר מכין את זה. קטה הנה עכשיו זה 3-1 ועכשיו צריך רק 3. עכשיו אפשר לדבר. יניב קטן עם שער טוב, משתלט יפה על הכדור, מטעה את השניים ויורה לפינה. שער טוב כשלעצמו ב-3-1. חזרה לחיים? אולי. הכדור של משומר, מעלה אותו לברדבלישווילי, לא מגיע אליו. יניב קטן משתלט על הכדור, בועט, והכדור מגיע עכשיו לגדיר. גדיר לרגל ימין, גדיר ישר לידיים של השוער. קזחים נכנסו קצת לפניקה, הולכים אחורה. יכול להיות שהם התעייפו קצת? מה אתה אומר? יכול להיות שהלכו. התחילו להעיף כדורים? גולמה, בלי לראות, בלי לבדוק, כדור פנימה לדבלישווילי. גול! גולסה! 3-2, המשחק חי, נושם ובועט. ברקוביץ', זה יכול לקרות, אני מסכים איתך. מה, חכם? אתה יודע נגד מי זה יכול לקרות, רק נגד קבוצות חלשות. אז מה קרה להם פתאום לקזחים? הם הפסיקו לשחק. אמרו 3-0 מספיק. כמו שאנחנו לא שיחקנו חצי שעה, הם לא משחקים עכשיו. אותו דבר. אבל הכל יכול לקרות בכדורגל. הכדור פוגע באחד השחקנים, בעיטה של גולסה, ניתן לו את הגול הזה. עד שהוא מוסקיע גול, אתה לוקח לו את זה? לא לוקח שום דבר. תשרה יקום עוד מעט. הכדור הזה שמאלה עכשיו למסיללה, עובר טוב מאוד אל הקו מסיללה. כדור רוחב, זה לא נכנס, עוד אחד עכשיו. וזו בעיטה, אדון קיאן. איזה הזדמנות לגדיר, איך הוא מחליק ברגע האמת. פעולה טובה מאוד של מסיללה. קטן עם הכדור, נותן אותו לקיאל, מצטרף משומר מצד ימין. קיאל רוצה מרחוק, והכדור הזה חומק החוצה. קרן, אגב השוער לקח את זה. בעיטה טובה, הנעת כדור טובה. קטן נראים את הראש. משפוט צריך לבעוט. 22-23 מטר, לבעוט. כדור טוב, מקבל מסיללה את הכדור עכשיו. מעלה אותו לעבר השער. לא הזדמנות, גדיר מכין את זה. גולסה, שער! לא! איזו הזדמנות גדולה לגולסה. ממש לבד מול השער, ברגל שמאל והכדור מעל השער, כל כך חבל. הוא בא טוב, 2 סנטימטר, הוא בא טוב, אי אפשר לבוא בטענות. בוא נראה את כדור הקרן הזה של יניב קטן, ברגל ימין, מצד ימין, הכדור יצא החוצה. יוצא. הנה ארביטמן. הנה זה בא! ארביטמן, זה בשבילי. הנה בלשווילי מחזיר לנו את החור. 3-3,
דקה 59 שמתחילה עכשיו. עם ישראל חי, מכבי חיפה חיה, ואני מוריד את הכובע בפניך, ברקוביץ', שיחקת אותה. אבל זה לא בגלל שיחקת אותה, בגלל שהחבר'ה האלה מקזחסטן הם לא יכולים לעמוד כבר, הם לא יכולים לעמוד. אנדי, רוצה לשחק, אתה יותר טוב מהם כבר. מחזור 17 בליגה, מה אלה כושר? הלכות גמרה אותם, אותנו היא גמרה אותם. הוא בן 34, הוא גמור. יש לו סחרחורת כבר מדקה 20. עכשיו קטן קצת מאחור. מנסה דאבל פס קטן. זוכה שוב בכדור, גולסה. זהו יניב קטן. תראה את הכדור פנימה. הנה זה בא, כן! דונישווילי! 4-3! הללויה! דונישווילי הגדול. אני רציתי להוציא אותו. 4-3 מכבי חיפה, דקה 62. מ-3-0 זה חוזר ל-4-3. פעם לפני הרבה שנים הפועל פתח תקווה עשתה את זה להפועל תל אביב וראיתי את זה בעיניים. אחרי 3-0 בהפסקה זה נהיה 4-3 בסוף. והנה זה בא, דונישווילי עם סיבוב גדול ושער מצוין. נותן בוקולי את הכדור לקטן. קטן הולך הרחק, שמאלה למסיללה, איזה כדור יפה. ומסיללה נכנס. תוציא רוחב! תוציא רוחב! בוקולי! אבל תוציא רוחב! בוא נסתכל את הארביטמן לבד מול שער ריק! איזה שחקן בלי שכל! בלי שכל! בוקולי 1 על 1. כדור לא טוב. ודונישווילי! על השער. עשה יפה. עשה יפה, בטכניקה. פלקס מהיר. יש לו חוש לגולים. גולסה עסוק בעיקר בהגנה, אבל אולי עכשיו נראה אותו בהתקפה. הכדור הזה מיועד לו ומגיע אליו, שולח את קטן קדימה. תעשה לו עקיפה עכשיו, תעשה לו עקיפה. תעשה לו עקיפה עכשיו. ארביטמן מחכה לכדור לרגל, קטן עובר קדימה, קטן תן גול, מכין את זה, וזה לא נכנס, גולסה. נו באמת. פעולה ענקית של קטן, מציים, כבר עברת את השוער, תן גול, הוא רצה לפרגן, יותר מדי הוא פרגן עכשיו. נתן כדור ענק, אבל תן גול, עברת כבר אותו. עדיין בוקולי. ברזילאי, כדור טוב. בואו נראה עוד אחד. ארביטמן לחוץ. והזמן מתקתק. עוד כמה שניות. השופט רק צריך להציץ בשעון ולשרוק. כי הזמן נגמר. והנה שריקת הסיום. מכבי חיפה בסיבוב הרביעי של מוקדמות ליגת האלופות. וזה קאמבק אדיר מ-3-0 ברבע שעה. אפשר לומר כל מה שאפשר לומר, אבל ביצים יש לחבר'ה האלה. אבל זה כבר הרבה זמן לא קרה, אולי זה יקרה שוב עכשיו, כאשר ג'וטאוטס נותן את הכדור לקטן, וקטן! שער! שער של יניב קטן! אז הפעם זה לא ברטל וזה לא בין הרגליים, זה ריקרדו, אבל זה עוד אחד של יניב קטן נגד מנצ'סטר יונייטד, וה-GSP בניקוסיה בשמיים. ראינו את השער הזה בא, תראה את קטן, תראה את קטן, עובר יפה את אושה שהתלונן עכשיו בקופת חולים ונותן בומבה לחיבורים. 1-0 חיפה, 1-0 כולו של יניב קטן, רק שזה לא ייגמר כמו שזה נגמר בפעם האחרונה שקטן עשה 1-0 נגד יונייטד. אינשאללה, ואם ראיתם את יניב קטן, הוא רץ מאחרי השער שלו, הוא חיפש מישהו ביציע. האמא שלו, החברה שלו, והאמא של החברה שלו כאן, אליהם הוא רץ עם האצבע, אותם הוא חיפש ביציע. ואני חושב שטעות מאוד מוזרה ולא אופיינית של מנצ'סטר יונייטד. אם הבלם שלך פצוע ולא מסוגל לעמוד על הרגל, ולא מסוגל לתקל, תן לו ליפול, תטפל בו, אל תסחוב את זה למצב הזה. ראינו כיצד אושה לא הצליח פשוט להגיב לטעיה הנהדרת של יניב קטן. הוא לוקח את הכדור לג'ון אושה. ג'וטאוטס יכול לבעוט לעבר השער. 2-0! 2-0! אדיר של ג'וטאוטס! עכשיו יש לך בעיה סגי. איזה גול יותר יפה של ג'וטאוטס. איזה גול, ריבונו של עולם, איזה גול! תראה לך שהכדור היה נופל את ג'וטאוטס על הרגל הטובה. עכשיו למכבי חיפה אסור להפסיד, אסור לה לשמוט את הניצחון הזה. ג'וטאוטס מכניע את ריקרדו אל בין החיבורים. 2-0 אדיר למכבי חיפה. איך
הולך הכדור הזה למקום הנכון. יעקובו עוד לפני שהוא מחליף את הנעליים, הוא חוטף את הכדור הזה, הוא נותן לז'וטאוטס. גבירותיי ורבותיי, 2 ירוק, 0 אדום. אבל מנצ'סטר יונייטד יוצאת עכשיו כאשר סולשר מתמקם לו במרכז הרחבה, רוצה את הכדור, יונייטד יש לה רק קרן. עכשיו וז'וטאוטס ילך אל הכדור הזה. האם יש כאן פנדל? יש! האם יהיה גם כרטיס אדום? נייטו עשה את התנועה לעבר החולצה, אבל כנראה זה היה בשביל לסדר איזה כפתור ולא להוציא כרטיס. בפציעה של ז'וטאוטס, השחקנים של מכבי חיפה מזיקים את הצוות הרפואי. אולי אנחנו לא רוצים לסמוך כל כך על הפציעה הזאת. הוא נכנס חזק מאוד שוער, זאת אומרת, יותר נכון, ריקרדו נכנס חזק בו. אם יש פנדל, ריקרדו מקבל את הכרטיס הצהוב ולא את האדום, והפציעה של ז'וטאוטס נראית לא טוב. שמע, השחקן מספר 1 על המגרש היום בקילומטרים ז'וטאוטס. גם הכניסה שלו בגול, לא רק הביצוע, וגם הכניסת עומק הזאת, זה פשוט שחקן שקורא את המשחק ברמות פנומנליות, זה דבר שלא רואים. פשוט משחק אדיר של ז'וטאוטס. אתה יודע, אם נותנים ציונים על המשחק הזה, נדמה לי ש10 יהיה ציון הולם לשחקן שלא טעה אפילו פעם אחת. אבל אנחנו מקווים כמובן שז'וטאוטס לא נפצע קשה מדי. את הפנדל יבעט יעקובו נגד אולימפיאקוס באצטדיון הזה. הוא כבש. יעקובו פנימה! 3-0! 3-0 למכבי חיפה נגד מנצ'סטר יונייטד. אני אומר את זה עוד פעם, 3-0 למכבי חיפה נגד מנצ'סטר יונייטד. השעון על הדקה 77, אני כבר לא חושב שיעזור להם משהו. רק כדי לתת דגש לגודל ההישג, אם זה היה בשיטת בית חוץ, ברגע הזה מכבי חיפה עברה את מנצ'סטר יונייטד. הפסידה 5-2 בחוץ, ניצחת 3-0 פה. זה פשוט הישג שאתה יודע, אין סופרלטיבים לעניין הזה. פשוט להגיד תודה שהיינו ברגע הזה. אם זה היה בשיטת בית חוץ, סביר להניח שההרכב של מנצ'סטר יונייטד היה אחר, אבל מה אכפת לנו? ז'וטאוטס מנסה לרוץ ומנסה